שלום עליכם, מאזינים ואהובים יקרים, מאזיני ערוץ 2000, הצופים היקרים, השם עליכם יחיו, ייתן לכם השם בריאות ושמחה ופרנסה טובה וכיסים מלאים ולב שמח, שידוכים טובים, תרבו סוב השמחות, כל הישועות בעולם. כמה צריך אדם לברך את חברו, איש את חברו יעזורו, ולאחיו אמר חזק, לעודד בזמנים האלה, כל יהודי ויהודי לעודד אותו, להגיד לו מילה טובה. אנשים שכחו שזה מצווה. כמה הקדוש ברוך הוא מסתכל מלמעלה, אומר ריבונו של עולם, אני רוצה ילדים שלי, אוהבים אחד את השני, מתעניינים אחד בשני. התקופות עכשיו לא קשות. קשות או לא קשות? תלוי, איך מסתכלים על זה. לא קשות למי שחי באמונה. קשות למי שחי בלי אמונה. צערנו הרב, הרבה מהעם עדיין לא זכו לאמונה. מה זה אמונה? לא שאני מאמין, יש השם, כולם מאמינים יש השם. גם גוי מאמין יש השם. כולם מאמין. גם בשטר של הדולר כתוב, In God we trust. באלוקים אנחנו בוטחים. נו, אז זה אומר שיש להם אמונה בשם. גוי זה גוי. אבל אחים יקרים יהודי, מאמין באמונה שלמה שהשם יתברך עושה הכל. הוא עשה, עושה ויעשה לכל המעשים. יש לקדוש ברוך הוא תוכנית בעולם. ואם יש זמנים שהם קצת לא כל כך נעימים לנו, קשים, אנשים עוברים איסורים של גוף ונפש, צערנו הרב, גם אנשים חולי הנפש התרבו, בתי חולים לנפש, כל כך הרבה נפתחים. מה קרה כאן? סימפטומים של נפש באים כשאין אמונה. וכשהקדוש ברוך הוא גילה לנו כבר לפני 2000 שנה, בעקבידה תמשיכה, חוצפה יסגה. לפני שיבוא המשיח, יש סימנים ברורים שהגאולה כבר בפתח. חוצפה יסגה, היוקר יאמיר. חוכמת סופרים תשרח. ירחת עם האסו. ישנאו את הדת ואת הדתיים. זה, כל זה לא קורה מול העיניים שלנו, אנחנו רואים את זה. מלכות תהפך למינות, שכל הממשלה תהפך להיות מינות ואפיקורסות. הנה סימנים יותר ברורים אלו. בת קמה באימה, קלה בחמותה, אוי ואיש אנשי ביתו. בן לא יכבד את האב. איזה חוצפה גדולה בדור הבא. זה הכל מכנה משותף אחד. סימנים ברורים. שכולם כבר נכנסים כבר לייאוש, חוצפים שחד ושלום. לא, זה סימנים ברורים, זה ככה צריך להיות. זה כתוב מראש שככה יהיה. אבל חוצפה זה דבר נורא. שאדם יש לו אמונה בשם, אין מצב שהוא יעשה, יתחצף למישהו, להורים שלו, לאחים שלו, לבוס שלו, לשכנים שלו, אפילו מי שקטן ממנו. אין דבר כזה, אין מצב כזה. חוצפה יסגה. איזה חוצפה יש בדור? פני הדור כפני הכלב. כך כתוב שם במשנה הזאת. זה בסוף מסכת סוטה, במשנה, שתנאים כתבו את זה. איך הם ידעו מה יהיה? פני הדור כפני הכלב. זה גם כן סימפטום של חוסר אמונה. למה? כי כשאדם מקבל איזה איתות או איזה מכה, חולי, נוקף אצבע מלמטה, צריך לדעת, גזרו עליו מלמעלה. אין דבר שנעשה בלי השגחה. אין דבר כזה. קדוש ברוך הוא, אין עוד מלבדו. אשר דרכי, עיניך פקוחות על כל דרכי בני האדם, גדול העצה ורב העליליה, כך אומר ירמיה הנביא, אשר עיניך פקוחות על כל דרכי בני האדם, כל דרכי בני האדם, עיניך פקוחות, לתת לאיש כדרכיו וכפרי מעלליו. אין דבר כזה שמישהו נעלם מעיני הקדוש ברוך הוא ולא רואה אותו. אין עיניך כקדוש ברוך הוא, עין רואה ואוזן שומעת, וכל מעשיך בספר נכתבים. כמה צריכים לחזק אנחנו רבותיי את האמונה, כשאנחנו יודעים שהשם יתברך נמצא, אז אנחנו מסודרים, מצוי, משגיח. זה אחד מעיקרי האמונה, 13 עיקרי אמונה והראשון שבהם. אני מאמין באמונה שלמה שהקדוש ברוך הוא מצוי ומשגיח. מה זה מצוי ומשגיח? יש בעל הבית לעולם. והוא לא רק נמצא, אלא הוא גם משגיח על כל פרט ופרט. הוא עשה והוא עושה והוא יעשה לכל המעשים. צריך לחזק את זה רבותיי, להכניס את זה בתוך העצמות שלנו, לחיות את זה. ישנם 6 מצוות תמידיות, שאנחנו חייבים כל רגע ורגע לקיים אותם, אתה מקיים מצוות עשה מהתורה.
יש דבר שאפשר לעשות שש מצוות ביחד ברגע אחד? איך אפשר? תפילין זה פעם אחת. אפשר באותו זמן. ציצית זה עוד מצווה. שבת זה כשיגיע שבת. כיבוד הורים כשאני נתקל עם ההורים. וכו' וכו'. סוכה, שיבוא סוכה. שש מצוות תמידיות, שכל רגע ורגע, אם אתה חושב עליהם, אתה מקיים מצוות עשה מהתורה. מהתורה. כמו מצה. כמו סוכה. כמו תפילין. ואפילו יותר מזה, כי זה מצוות ששייכות לאמונה. ומה עם ששת המצוות? להאמין בו. אמונה בשם, להאמין בו. מה זה להאמין בו? להאמין בפירושו שאני מאמין שהקדוש ברוך הוא עושה הכל. כל דבר שקורה לנו בחיים זה ממנו. להתחיל לחיות את זה. לא רק ששומעים שיעור, נכון, הוא צודק. בחיים, ביום יום. מה שקורה, לא משנה מה. הילד יחר מהבית ספר, מהשם. הכל זה מהשם, מה קרה פה? מהשמיים זה. יורידו לך כסף במשכורת. מהשמיים. ככה השם עשה. זה לטובתי, שהוא לא יעשה לי רע. אדם מאחר את האוטובוס. מהשמיים, זה לטובתי. צריך לראות את הטובה. להאמין בה. להאמין בו, מה זה להאמין בו? להאמין שהשם יתברך. אמונה זה מלשון אימון. צריך להתאמן באמונה. כל יום לראות, תחפש את השם. יש דרכים להגיע לזה. זה אולי צריך אולי שיעור בפני עצמו לעשות בהזדמנות אחרת. יש כמה תרגילים שאדם יכול לעשות כדי לראות את השם כל הזמן בכל סיטואציה. ואחד מהדברים זה כשאדם מתגבר על התאוות של הגוף. אבל זה נושא בפני עצמו. אדם צריך לעשות כל יום תרגילים איך לבטל את התאווה שלו. להחליף. בא לך לשתות כוס קפה או בא לך לשתות כוס קפה, תיקח כוס תה. בא לך לאכול איזה מעדן, תאכל לבן. בא לך טוסט גבינה, תאכל לחמניה עם טונה. תחליף את הרצון. כשאדם מוריד את הרצונות שלו, לכבוד הקדוש ברוך הוא, פתאום הוא מתחיל עם הזמן לראות את השם בכל דבר. למה? כי ברגע שאתה נותן מכה לגוף, וזה לא מכה של חז ושלום, צום או דבר כזה. התורה היא נגד העניות. רק פעם אחת בכיפור התורה ציפתה אותנו לצום. אין, התורה נגד סיגופים. לא צריך סיגופים את העניות. אלא לשבור את התאווה בלפתן, כמו שאומרים. בסלטים. אדם תאכל כמה שאתה צריך, אין בעיה. אבל איזה סלט אחד תוותר עליו שאתה אוהב, ממנו אל תאכל. 10 סלטים יש, תאכל 9 סלטים, אחד אל תאכל. השבירת התאווה הזאת תביא אותך לראות את השם בכל סיטואציה. כשאשתך תצעק עליך פתאום, או תבזה אותך, או השכן יקלל אותך, אתה תראה את הקדוש ברוך הוא אומר לו באוזן, תקלל את פלוני, תקלל אותו. אתה תראה את השם שאומר לו ככה. זה יכול להיות דבר כזה? כן. דוד המלך, מה אמר על שימי בן גרה? השם אמר לו כלל. אני ראיתי את הקדוש ברוך הוא אומר לו, שיקלל אותי, כי העוונות שלי גרמו. איזה הסתכלות, איזה אמונה צרופה. אבל מי שעובד על עצמו, בשבירת התאווה, אז הוא יתחיל לראות את השם בכל מצב. אז התחילת העבודה זה להכיר במלכות השם, שהשם יתברך הוא נמצא. להאמין בו. אמונה. אמונה זה משהו מלשון אימון. ולשון אל מלך נאמן. יש בעל הבית שהוא נאמן. קדוש ברוך הוא הבעל הבית של העולם. הוא מנהל את הכל. הוא עושה בעולם כרצונו. אבל לא רק שהוא נמצא, הוא גם משגיח. מה זה משגיח? משגיח עליי באופן פרטי. לא רק עליי, על כל באי עולם. כמה מיליארדים שבני האדם יש בעולם. בעלי חיים. כמה יצורים יש. בעולם הזה, בעוד עולמות. ואתה מחיה את כולם. הקדוש ברוך הוא זן ומפרנס לכל העולם כולו. איזה השגחה פרטית יש. שהשם זן מקרנר אימים,
ראם זה משהו ענק של התורה, ראם של התורה זה משהו כמו אונייה גדולה. ועד ביצי קינים, שזה הבריאה הכי שפלה והכי קטנה שיש. גם עליה הקדוש ברוך הוא משגיח. ואתה נותן להם את אוכלם בעיתו. יש בעל הבית לעולם, להאמין בו. מה זה להאמין? שאני יודע שהוא נמצא והוא משגיח. מה יותר קשה? להאמין שהוא משגיח. כי לפעמים אדם יוצא מכליו, מתרגז שלא נעשה רצונו. הוא כועס שלא עשו מה שהוא אמר. הוא אמר לאשתו, אל תקני משהו. והלכה וקנתה. אל תבזבזי החודש יותר, כי אין לנו מספיק לסגור את החודש, והלכה ובזבזה. לא שמע בקולך. או אני יודע, מה ילד לא עשה את רצונך. אמרת לו משהו והוא לא שמע. אז אם אתה מאמין בשם, אתה יודע שהשם אמר לו לא לשמוע. יכול להיות דבר כזה? כן. השם אמר לאשתך לא לשמוע בקולך. השם אמר לבעלך לא לעשות את מה שאת אומרת. אז אין מקום לכעוס. אפשר לדבר, אפשר להעיר, כן, להעיר באלף, כן? שפעם הבאה לעשות כך וכך, אין, בסדר, אפשר. אבל להאמין במה שלמה שזה ככה, אז רצון השם היה שיהיה ככה. גם שיש לאדם הפסד, גם שאדם יש לו רווחים, הכל זה השם. גם בטוב וגם לפעמים בדברים שהם לא כל כך נעימים. אנחנו מאמינים שהשם יתברך שליט, שליט על הכל. גדול העצה ורב העליליה. מה זה רב העליליה? כל העולם הזה מלא עלילות. שהקדוש ברוך הוא תופר אותם. הוא מסדר אותם. גדול העצה ורב העליליה אשר עיניך פקוחות על כל דרכי בני אדם. איזה פקיחת עין יש של בורא עולם על כל דרכי בני אדם. זה רק מישהו כל יכול. אנחנו הולכים להשגיח על מה? על הילד שלנו יכול לכם להשגיח. רגע אחד אנחנו מוצאים את העיניים, יכול לקרות לו משהו. אבל הקדוש ברוך הוא, הנה לא ינום ולא ישן, שומר ישראל. הקדוש ברוך הוא משגיח בהשגחה פרטית על כל נברא, על כל בן אדם, כל ילד, על ילדה, על זקן וזקנה, על חולה ועל חולה. השם מחיה את כולם. זנו מפרנס את כולם. הקדוש ברוך הוא נותן נשמה ומחיה אותה. כל אחד מאיתנו זה חלק אלוקא ממעל. אם אנחנו לא מרגישים את השם אצלנו, אז אנחנו טועים. אז השם בא להעיר אותנו. אורי, שני משנתכם, תתעוררו, תראו שאני כאן. תשימו לב אליי. זה נקרא שאדם מאמין בשם. כל סיטואציה הוא רואה את הקדוש ברוך הוא. מישהו סיפר לי היום, נכנס לאיזה חנות, באה המשטרה. נתנו לו 500 שקל קנס. אחד מתפלל אצלי בבית כנסת, אברך כולל. כאב לי הלב. אבל אמרתי לו, מי אתה? מי נתח את הכנס? הוא אומר, השוטר. כן, אבל מי שלח אותו? השם. למה שלח אותו דווקא אליך? אולי לא נתת מספיק צדקה חודש. אז בא השם לקח לך 500 שקל. במקום שזה ילך לכולל, לאברכים. זה הלך לאן? הלך למשטרה. אין דבר, אמרתי לו, גם זה נקרא צדקה. מה שהולך למדינה זה גם צדקה. ונוקסייך צדקה, כך כתוב בנביא. שנוקסים אותנו, זה הולך לצדקה. ארנונה, המיסים, כל הדברים האלה, זה גם צדקה. אבל עדיף לתת את זה לישיבה, לכולל, לחסד, לצדקות. ודאי שזה עדיף. אז אמרתי לו, הלך ל-500 שקל, זה צדקה, כפרה. במקום שיקחו לך חס ושלום את הכליה של הילד שלך, או חס ושלום אשתך, צריך לעבור איזה אירוע קשה, ותהיה מחוברת למכונת לב וריאה, מחלקת קורונה, חס ושלום. אז הקדוש ברוך הוא פתר אותך ב-500 שקל כנס. ככה מסתכל יהודי שהוא מאמין. עוד מישהו סיפר לי, הוא עבר את הכביש במקום, לא במעבר חצייה, ותפס אותו שוטר. הוא מתחיל לדבר לשוטר, תשמע וזה, דוותר לי, מה זה? אתה מדבר לשוטר? למה מה? הוא החליט לעשות את זה. הקדוש ברוך הוא החליט שאתה חייב לשלם 100 שקל, כי לא נתת מספיק צדקה, הוא רוצה להציל אותך מאיזה גזרה, הוא רוצה להציל אותך מאיזה חד ושלום הפסד. הוא ראה שמלאך המוות בא מסביב לבית שלך ומחפש איזה קורבן. אמר לך נפתור אותו, אלא ניקח לו 100 שקל. הוא לא נותן צדקות, ניקח לו 100 שקל בתור כנס, ונפתור אותו מהצרה שלו. אתם רואים כמה טוב השם, צריך להשאיר לקדוש ברוך הוא
איזה טוב השם, איזה טוב השם, איזה טוב השם, כמה טוב, כמה טוב, כמה טוב השם. תודה רבה לך, השם יתברך, ששלחת לי את המשטרה. ראיתם מישהו ששר ככה? יוסי, אתה צוחק, אנשים חשבו שאתה משוגע. אבל זה מי שמשוגע שחי עם אמונה. עדיף להיות משוגע שחי עם אמונה, לא משוגע בלי אמונה. שחי עם אמונה. השם שלחת, אתה שלחת לי את זה. ההפסד הזה זה לטובתי. אדם פנו גם משלם בשביל ניתוח לרופאים, משלם אלפי ועשרות אלפי שקלים, שיצילו לו את החיים שלו. פה אתה משלם את זה לשוטר, זה למשטרה שילך. אין דבר, אז מה יש? תברך את השוטר. תודה רבה לך, הלוואי שאני כמוך פעם. איזה צדיק אתה, אתה עושה את העבודה שלך בנאמנות. אין לי שום טענות אליך. קדוש ברוך הוא שלח אותך. מה זה קשור אליך בכלל? למה אתה החלטת לעשות לי כנס? זה לא קשור אליך. זה החליטו בשר המשטרה החליט, והעביר את זה למפכ"ל, והמפכ"ל העביר את זה למפקד המחוז, מפקד המחוז העביר את זה למפקד התחנה, והמפקד העביר את זה לחוליה שאתה... זה עבר עשרות. יש בעל הבית לעולם. הפקודה עברה משם. וזה עובר לאט לאט עד שמגיע להוצאה לפועל. אז זה לטובת האדם. הנה דוגמה חיה שהיום סיפרו לי. אם אדם חי עם אמונה, מבין זה השם. אשתך אומרת לך איזה פרזית אתה, תתבייש לך. למה אתה קם מאוחר? חמיך אומר לך איזה מילה של ביזיון. אחד סיפר לי מחמי ואומר לו איזה מילים של ביזיון. תתבייש לך וזה, אני בגיל שלך כבר היה לי שתי דירות, איזה בטלן אתה, איזה עצלן אתה. וואי וואי וואי, איזה מילים. איזה זכות יש לך, אמרתי לו. איזה יופי, החמיך עושה אותך בן אדם ענב. אתה תהיה עכשיו צדיק בזכות חמיך. תלמד לא לענות, תלמד לקבל ביזיונות, תלמד להחזיר טובה תחת רעה, תגיד לו איזה צדיק, איזה חם אתה טוב, איזה בת נתת לי, איזה משפחה טובה נכנסתי, ברוך השם. ככה אדם מתנהג שחי עם אמונה, אז תמיד יש לו שלום מסביבו, תמיד יש לו אהבה מסביבו, תמיד הוא יהיה מאושר בחיים שלו, השלום בית שלו יהיה תמיד יזרום טוב, הוא יתנהל טוב בצורה נכונה עם המשפחה ועם הילדים שלו. זה אמונה, כשיש אמונה אז יש הכל, אם אין אמונה אין כלום. אם אין אמונה אז יש גיהנום. או אמונה או גיהנום, או אמונה או גיהנום, או אמונה או גיהנום, כפשוטו. או שאתה חי באמונה או שאתה חי בגיהנום. רואים את זה. אז למה לחיות בגיהנום? לחיות באמונה. אז הדבר הראשון זה להאמין בו, להאמין בשם, להאמין. השם אתה פה, אתה עושה הכל. ואתה מחיה את כולם. איך אפשר שלא להאמין? אבל תאמין בהשגחה פרטית. השם משגיח באופן פרטי. חיפשת חנייה ולא הייתה. פתאום מישהו יצא במקום שאתה צריך באותו רגע. תודה רבה השם. איזה יופי, תראה, חשבת והשגחת עליי באופן פרטי שאני אמצא חנייה בדיוק שאני צריך אותה. תודה רבה. היה פעם מישהו הגיע לחנייה של משרד הפנים בירושלים, חיפש חנייה והכל היה מפוצץ שם, ויש לו פגישה עם שר הפנים בשעה 10 בבוקר. 9:55 הוא מגיע, כל החנויות תפוסות. אם הוא לא עולה לפגישה בזמן, הוא מפסיד. אז הוא אומר, ריבונו של עולם, תעזור לי. אם תמצא לי חנייה, אני מבטיח לך, אני אבוא כל יום שיעור תורה בערב. הוא לא גמר לדבר, יצא מכונית. ואז הוא נכנס במקום, אמר, ריבונו שם, הסתדרתי, אין צורך, הכל בסדר. זה אדם ש... הוא ימין, אבל בסוף, מה יצא מהאמונה הזאת? לא צריך להשגיח, השם משגיח עליך במשגחה פרטית. מביא לך את מה שאתה צריך במקום. אז תאמין בו, תאמין בשם. תאמין במשגחה פרטית. תאמין באמונה שלמה שאת אשתך השם בחר לך מתוך 4 מיליארד נשים בעולם, דווקא את זאת. ולא מישהי אחרת. אם תיתן לך באחרת, הפסדת את השליחות שלך בעולם. אתה תעשה, תשתולל, אין דבר. אבל בסוף, אתה תגיע לחשבון. למה לא עשית את השליחות שאני שלחתי אותך? אני שמתי אותך עם זאת, כי עם זאת התיקון שלך, לא עם השנייה. ואם אתה תבין את זה, אתה תחיה נכון. וגם אתה, את אותו דבר, גם האישה. שמשם אותך עם הבעל הזה, כי שם זה המקום שלך. שום דבר אחר לא יעזור לך בחיים. כשאדם חי בצורה כזאת, הוא מאמין בשם, אם לי זה לא יהיה לנו שלמות, אדם בעולם הבית צריך להיות נכה אחד ושלום.
בלי איברים רוחניים יהיו חסרים לו. למה? כי הוא לא עשה את השליחות שלו בעולם. יש כאלה משתעשים מהילדים שלהם, איזה ילדים, עוזבים אותם, נפרדים מהם או נפרדים מההורים אחד מהשני, או מפרקים משפחות. זה הכל בגלל מה שלא לא מאמינים שהשם יתברך משגיח בעולם. השם רוצה שנסתדר עם האישה הזאת, שמתוך 4 מיליארד נשים השם בחר לי אותה, ומתוך 4 מיליארד גברים השם בחר לך את הגבר הזה. והילדים האלה באו בהשגחה פרטית מהשמיים, לתיקון שלנו. אבל זה ילד חוצפן, זה ילד בעייתי, הוא היפראקטיבי, נכון, אבל זה מה שמתאים לנשמה שלך. זה מה שמתאים לנשמה שלך, בדיוק את זה השם הביא לנו. למה? כי זה מה שאנחנו צריכים להשלים את הנשמה שלנו פה בעולם הזה, ואם לא, אבא הייתי רוצה את הילד של השכן, איזה חמוד, כמו פודל כזה קטן, שככה עם משקפיים עגולות, כזה יושב בשקט, לא מפריע. זה לא בשבילי, זה לא מתאים לי. יש לו מסלול אחר, ואני יש לי מסלול אחר. להאמין בו, להאמין בשם. מה זה אמונה בשם? אני מאמין שזה בהשגחה פרטית, אני קיבלתי את הילדים האלה ואת האישה הזאת, ואת חמי ואת חמותי, את הגיסים שלי ואת הגיסות שלי, ואת העבודה שהשם מצא לי, והשכנים האלה שאני גר איתם, אני צריך ללמוד לאוהב אותם. למה? כי השם שם אותי פה. ברוך כבוד השם ממקומו. אדם צריך לדעת תמיד, אני צריך לעשות כבוד לקדוש ברוך הוא במקום ששם אותי. לא משנה איפה אני זכיתי להיות, בבית מדרש, בבית כנסת, חס ושלום אדם נמצא בבית חולים או בבית סוהר או בקופת חולים, לא משנה איפה. במקום שאתה נמצא, תעשה כבוד לקדוש ברוך הוא. במקום שאת נמצאת, תעשי כבוד לקדוש ברוך הוא. אין מריבות עם אף אחד, לא עם חמותך, לא עם השכנה, לא עם הבוסית בעבודה, ולא עם החברה, ולא עם הגיסה. אין דבר כזה. כל העולם מלא מחלוקות. מריבות. זה שונא את זה, זה שונא את זה. אני כל יום כמעט מקבל טלפונים מהאנשים. מריבות, שכנים. זה רוצה לבנות, הוא לא נותן לו, זה רוצה לבנות מחסן, הוא לא נותן לו, איזה קטנוניות. איפה הגענו? אחד אוכל את השני. והקדוש ברוך הוא כבר כביכול נמאס לו. מביא צרות, נגיפים, מחלות, בתי חולים מפוצצים, תאונות דרכים. השם ישמור איזה צרות יש. תפתחו את העיניים, די. העולם הזה קצר מדי בשביל לעשות בו עניין מכל דבר. גז חיש ונעופה. אדם לא בא להישאר פה הרבה זמן. אדרבה, הרמב״ם כותב, אשרי מי שישלים ימיו במהרה. אתם יודעים מה הפירוש? מראה, אשרי זה שגמר את התיקון שלו מהר והלך. למה? כי חז"ל אומרים, נוח לו לאדם שלא נברא מאשר נברא. אין לנו עניין פה להיות בעולם הזה. אנחנו על כורחנו פה. על כורחה אתה נוצר, ועל כורחה אתה נולד, ועל כורחה אתה חי, ועל כורחה אתה מת, ועל כורחה אתה דין וחשבון לפני הקדוש ברוך הוא. אנחנו לא היינו רוצים את כל המהלך הזה. עדיף היה להישאר בשמיים אצל השם וליהנות מזיו שכינתו. אבל מה לעשות? התוכנית שלו הייתה להוציא אותנו פה לעולם הזה, להתערבב כאן בעולם, לעמוד בניסיונות, לעשות מצוות, ולחזור חזרה, לקבל את האור אחר כך בזכות ולא בחסד, לא בחינם. אז לכן צריך להאמין, רבותיי, להאמין, קודם כל להאמין בשם. 6 מצוות תמידיות, הראשונה זה להאמין בו. תראו מה זה, כל המצוות עומדים על האמונה. האמונה זה הרגל שמחזיקה את כל המצוות. אמונה וביטחון בשם. האמונה זה העץ, והביטחון זה הפרי. האמונה זה העץ, זה העץ שאני מאמין שהקדוש ברוך הוא עושה הכל. הביטחון זה הפרי שאני נינוח, אני רגוע. אני שמח בחלקי, זה נקרא שאני בטוח, אני ביטחון, ביטחון בשם. אני לא חושש מה יהיה מחר, לא מפחד מהמחלות, לא מפחד שהאישה תברח לי פתאום, או שאני יודע מה, שפתאום יקרה איזה רעידת אדמה, מה הולך לבטח את עצמי בכל מיני ביטחונות. לא צריך, אני לא מפחד מכלום. אני יודע שהשם יתברך, שומר עליי בכל מצב. גם כי ילך בגץ על מוות, לא יירא רע, אני לא מפחד, כי אתה עמדי. הבנתם רבותיי? אז העץ זה האמונה, הביטחון זה הפרי. אני מאמין שהקדוש ברוך הוא עושה הכל, זה האמונה, והביטחון שאני רגוע. מנוחת נפשו, רוחב לבבו, מיעוט דאגותיו. ככה אומר חובת לבבות. סימן מרם, מם רש מם, מרכז רפואי מיוחד. מנוחת נפשו, רוחב לבבו, מיעוט דאגותיו. זה חייב אצל כל יהודי להיות, אבל זה רק אצל יהודי שמאמין. אם אין את העץ, אין את הפרי. אין מצב ביטחון אם אני לא מאמין.
כלומר, אני מאמין בהשגרה פרטית, שהקדוש ברוך הוא מצוי משגיח. והביטחון ממילא יבוא אחרי זה. שמה? שהוא עושה הכל לטובתי, הוא אבא שלי, הוא אוהב אותי, הוא לא יעשה לי רע, הוא שומר עליי, הוא משגיח עליי באופן פרטי. הוא יודע מה בדיוק טוב בשבילי, הוא רוצה את הטוב בשבילי יותר מה שאני רוצה טוב לעצמי. וגם הוא דואג לילדיי ולאשתי ולבית שלי ולחיים שלי. הוא לא יעזוב אותי אף פעם. אז זה נקרא אמונה עם ביטחון ביחד, זה נהיה מושלם. אז זה נקרא להאמין בו. להאמין בו שאני מוכן גם לוותר. זה נקרא שאני מאמין בשם. למה? כשאני מוותר, אני יודע שהוא משגיח, הקדוש ברוך הוא. הוא לא יחסיר לי שום דבר. השם אוהב את הוויתור. כמה קורה עכשיו בחיים שלנו, בבתים, בבניינים, ששכנים, מסוכסכים אחד עם השני. כמה יש. שם ישמור. יש מקומות שאין את הבעיות האלה, כי אף אחד לא בונה ואף אחד לא צריך את זה. כל אחד בפינה שלו. אז אין שם על מה לריב. אבל יש מקומות שאנשים רוצים לבנות. רוצים להוסיף יחידת דיור בשביל של... להרוויח כמה שקלים. רוצים לבנות סוכה או מרפסת. או סתם רוצים להרחיב את הבית, צפוף להם. יש לזה הרבה צרכים. עם ישראל צורכי המחם ברובים. צריכים להתחשב אחד בשני. יש כזה התנגדות כזאת נגד. יצר רק כזה שטן. לא, מה פתאום שאלה או שהוא יהיה לו? חמלה לצלן, אני גרתי פעם באיזה מקום, שצערנו הרב היה עוד איזה, בעניין מישהו על ידינו שרצה לבנות, והיות וזה היה שני בניינים מחוברים, אז היו צריכים אישור גם מהבניין השני. ויש כאלה שלא הסכימו לאשר לו לבנות איזה מרפסת או עוד חדר. למה? תראו זה טענה טיפשית, מה הוא התאשר על חשבוננו? תראו זה הסתכלות, זה סדום. סדום ועמורה, ראיתם מה היה הסוף שלהם. והקדוש ברוך הוא ימטיר על סדום ועל עמורה אש וגופרית מן השמיים. למה? כי הם לא רצו לעשות חסד. לא רצו לעשות לאהוב אחד את השני. לא לוותר אחד לשני. מקום כזה מקבל חיסול. אם העולם עוד לא חוסל, זה נס מה שקורה עד עכשיו. הוא התעשר על חשבוננו? למה זה על חשבונך? למה אתה? זה בשטח שלך? זה בבית שלך? מה נתת לו? אז מה, יש בן אדם צבא איזה מקום, אתה לא רואה אותו בכלל, בבינה אחרת, בבניין אחר בכלל. תן לו בשמחה, תגיד לו איזה יופי, שיהיה לך בהצלחה, בשעה טובה, בוא אני אחתום לך, אני אעזור לך גם בבנייה. אתה צריך הלוואה, אני אתן לך גם הלוואה. עין טובה, לב טוב, זה רק אדם שמאמין. יכול לעשות דבר כזה. הוא אומר, מה, אני אשאר פה בעולם הזה, עד מתי אני אשאר פה? אבל אתה כל אחד יחשוב לעצמו, כמה זמן, כמה נשאר לנו בעולם הזה לחיות? רוב האנשים עברו כבר את החצי החיים שלהם, אם לא יותר. אז מה נשאר לנו? להרוויח איזה חסד, איזה משהו לעשות עם הבריאות. הקדוש ברוך הוא שמח בזה שעושים טוב למישהו. אז מי שרוצה לבנות, תן לו, תחתום לו מיד, אל תעשה לו בעיות. לא, תביעות, ואחרי זה זה, ומשפטים, וזה, הלשנות, ובעירייה, ופקחים, ובאים, ועורסים, ועושים הפסקת בנייה. ואחר כך דיני תורה. ויש כאלה שהולכים גם להרכאות, רחמנא ליצלן, אנשים דתיים, בושה וחרפה. איזה מין דת זאת? ביש, תוריד את הכיפה. בושה וחרפה, טובים בהרכאות, בבית משפט של גויים. על מה? שיהודי רצה לבנות, במקום לוותר לו, אתה עושה חילול השם, השם ישמור ויציל. נחרב העולם נחרב. זה סדום ממש, סדום ועמורה נהיה פה. איפה לפרגן? איפה זה? לאהוב? בא לך מישהו שכן, רוצה לבנות. אל תעשה לו חקירות, שתי הערב. מה אתה רוצה לבנות? כמה מטר? עד איפה? עד מה? אללה, מספיק כבר. בוא, קודם כל אני חותם לך. שיהיה בהצלחה בשעה טובה, תביא בקבוק יין, תעשה לחיים, שיהיה לך בהצלחה בבנייה. עין טובה. תן לו ברכה שיצליח, שישיג את הכסף מה שהוא צריך, שלא ייכנס לחובות. יעשה יחידת דיור, אז מה יש? אז יהיה עוד שכנים פה, אז מה קרה? לא, זה ריבוי שכנים, זה מפריע, זה, הוא סותם לי את האוויר, הוא סותם לי את האור, הוא סותם לך את השכל. מה סותם לי את האוויר? איזה סותם את האור?
למה סתם אתה ממציא דברים בשביל למנוע מאנשים טוב? כי ישב בחושך, אדוני אור לי. עדיף קצת להחשיך לנו פה בעולם הזה, אבל יש לנו אור גדול בעולם הבא, זה עולם הנצח שם. אנשים בעולם הבא יהיה להם עשן בעיניים. יעשו להם מדורות של עשן שהוא לא יוכלו לראות כלום בעולם הבא. למה? כי היה לה צר עין, בעולם הזה היו צרי עין. זה צרות עין, זה נובע מצרות עין, ברוב המקרים זה צרות עין, זה לא מפריע. וגם אם זה מפריע קצת לא נורא, אז מה יש? אתה חושב שהבן שלך בונה, לא היית נותן לו? אם הבן שלך היה בונה, לא היית נותן לו, יעשה יחידת דיור, מה יש? שיעשה מרפסת, יעשה סוכה, אתה נותן לו גם משלך, כך משלי גם כן. למה יש לנו אכזריות כזאת? למה צרות עין? אדם לא יודע שאם אתה חי עם אמונה, ואתה מאמין בשם, ואתה עובד השם, אתה מתפלל ושומר שבת ולומד תורה, אז איך אתה מתנהג ככה? לא חרבה ירושלים, אלא שהעמידו על דבריהם על דין תורה, רוצים דין תורה, כל דבר לפי דין תורה, מה שהדיין, מה שהרב, התקשר אליי מישהו אתמול, אומר לי, הרב, אני במחלוקת עם איזה שכן, איזה בעיות קשות וזה נוראות, הוא רוצה לבנות איזה מרפסת, ואני לא, זה מפריע לי, זה יעשה לי זה, זה יסתום לי את האוויר. אתה יודע, למה אתה מדבר ככה? מה יש לך? למה אתה צריין? אם זה היה בן שלך, גם היית אומר לו ככה? לא, בן שלי לא. לא, אז מה זה משנה? זה שכן שלך. טוב, שכן, טוב, מאחר, זה שכן יותר טוב הבן שלך, השכן הזה. הבן שלך מה יעזור לך? הבן שלך, לפעמים אתה תמות, הוא לא יבוא אליך הבן הזה. כמה הורים בצרות, הילדים לא מתייחסים אליהם בכלל, נותנים להם הכל, נותנים להם הכל, בסוף בועטים. השכן הזה יום אחד אתה תצטרך אותו, תפוק לו בדלת, כל פעם אתה צריך ממנו משהו. תעזור לי פה, תעזור לי שם, תלווה לי פה משהו. טוב, שכן טוב, מאח רחוק. מה גם שהתורה מצווה אותנו לאהוב את השכנים. מי שאוהב מישהו, אז הוא מוכן לתת לו, גם שזה מפריע לו. לא ככה, תגידו אתם. שאדם אוהב מישהו, לא נותן לו. נותן לו בחינם, עוזר לו גם כן, כי אני אוהב אותו. ככה אומרת הגמרא במסכת יבמות, דף סמכת. המקרב את קרוביו והאוהב את שכניו, עליו הכתוב אומר, אז תקרא והשם יענה. יוצאים בדור שאנחנו מתפללים, לא נענים, למה? כמה אדם קורא, צועק לשמיים, בקש עזרה על, על שידוחים לילדים, לא הולך. בריאות, רפואה שלמה, לא הולך. פרנסה, הכל עומד, הכל לא מסתדר שום דבר בחיים. הכל נובע מצרות עין. הכל נובע מזה שאדם לא מוכן לאהוב את השכנים שלו, לתת להם בחינם, שיעשו, שיבנו. למה ככה, רבותיי? בוא נעצור את זה, חבל, לעצור את השנאה. אז אמרתי לו, אותו אחד שהתקשר אליי, תגיד לי, אתה רוצה ישועות? אומר, בטח, יש לי 6 ילדים, הוא אומר, אתה רוצה שיתחתנו והכל יהיה בסדר וכיסים מלאים ולב שמח, תחתן את כולם בבריאות, וכנכדים בריאים, ואישה בריאה בבית, ופרנסה טובה. כן, אני רוצה, תוותר. אם תוותר, תביא עליך 100 ישועות, אתה יודע את זה? פותר מים ראשית מדון, כך כתוב בגמרא. אומר רשי, מה זה פותר מים ראשית מדון? פותר מים, כשאדם מבטר, אז ראשית מדון, מה זה? 100 דינים, 100 מדון, 100 דינים, הוא פותר מעצמו. אבל אם לא חד ושלום, מביא עליו 100 דינים. כשאדם לא מבטר, רוצה לעמוד על שלו, לא, אני צודק, אני אראה לו, אני לא אתן לו, אני אקח אותו לבית משפט, אני אקח אותו לדיינים, אני אעצור לו את הבנייה. אתה עושה ככה, אומר הקדוש ברוך הוא, עכשיו תקבל 100 דינים. כל מה שכתוב בספרים, ואתה עובר עליהם, אני אתן לך עכשיו את העונש עליהם. מה שהדלשון הרע מגיע עניות, קבל עכשיו עניות. מי שלא שומר את העיניים, צריך עיוורון, אתה תחיל ליקוי בעיניים. מי שעושה דברים, מצער את אשתו, מגיע לו, לא יודע, השם משמור איזה דברים. הכל תקבל. למה? אתה רוצה ללכת לפי הדין, לפי הספר, אומר, תהיה חד צדדין, נלך לפי הספר כבר עד הסוף. רבותיי, כשאדם מדבר על אמונה, להאמין בו, זה העיקר הראשון, שיש מצוות תמידיות, להאמין בו, כשאדם מאמין בשם, אז הוא מוכן לוותר, והוא עושה את זה בשמחה, בכיף. לא צריכים להסביר לו, לשכנע אותו. תן לו משלו, שאתה ושלך שלו. מה אתה נותן? משלך אתה נותן? אתה היה לך פעם בית, שתוותר על משהו? היה לך פעם כסף? נולדת עם משהו?
תינוק נולד לאוויר העולם, נולד עם משהו, ארום באתי לעולם וארום אני הולך. מה ניקח מאיתנו מפה? לא מלווים את האדם אחרי פטירתו, לא כסף וזהב, לא אבנים טובות ומרגליות, אלא התורה ומעשים טובים. מה זה מעשים טובים? שהוא מוותר. תורה זה תורת המוסר, שולמות מוסר ויראת שמיים, הוא משקיע בזה. לצערנו הרבה היום יש הרבה הרבה למדנים שיודעים שס ועושים כל מיני דברים, ולומדים איזה למדנות יש. מסיימים כל מיני ספרים ושסים ותלמוד בבלי וירושלמי, כל הכבוד. אבל מתי נלמד שתורת המוסר היא קודמת לכל? מה יעזור לי שאני יודע את כל השס, אבל אני לא יודע לוותר לשכן שלי? מה יעזור לי כל השס אם אני לא יודע לקבל ביזיון ולשתוק? מה השס הזה יעזור לי? השס זה טוב כשזה בא עם דרך ארץ, עם מידות טובות. אבל שאדם הולך להיות למדן, יודע, קבלה, מה זה יעזור לך? תלמידי רבי עקיבא היו קבליסטים, היו תלמידי חכמים גאונים, תנאים. וכל התורה שלמדו לא עזר להם כלום. השם לקח אותם במוות הכי משונה שיש, באסכרה. מתוך 903 סוגי מוות, במיטה הכי קשה, שחונק את האדם דרך הגרון, סותמת לו את האוויר. עד שהם נחלקו ומתו. 24,000 כאלו. למה? לא נהגו כבוד זה בזה. היה להם צרות עין, כך כתוב במדרש. צרות עין היה להם. מה זה צרות עין? לא נוח לו שהשני טוב לו. מפריע לו, כואב לו שהשני מתרחב, שהשני... מה יש? מה אכפת לך? הוא לא בונה לך בתוך הבית. תן לשכן, הוא רוצה לבנות עוד 3 חדרים. תן לו, מה מפריע לך? הוא לוקח מהחצר, מהגינה המשותפת. בקו זה עומד שם סתם, אף אחד לא משתמש בזה. מישהו רוצה את מחסן, תן לו שיעשה מחסן, מה יש לך? מי רוצה סוכה לעשות, מרפסת. תן לו אוויר, תן לו אור. תן לי אור, תן לי אור. אם אתה רוצה אור, שהשם ייתן לך אור, תן אור לאחרים. תעשה את זה בשמחה, בכיף. לא, מה אתה בונה? ואיפה אתה בונה? מה פתאום? תחתום לי שגם אם אני ארצה, גם תיתן לי, שאני ארצה גם לבנות. זה מילים כאלו, כל מיני דברים שונים. תן וכך, הכל כמו גוי. יהודי לא ככה נותן, קודם כל כך. תבנה, תהנה, שיהיה לך טוב. תיתן לי, לא תיתן לי, מה זה קשור אחד לשני? אם הקדוש ברוך הוא ירצה, אני אקבל, ואם לא, יעזור לי אלף כמוך. אחים יקרים נשמות, רציתי לדבר איתכם על 6 מצוות תמידיות, ופתחתי רק בעניין של האמונה, להאמין בו. תראו מה יש לדבר פה, זה לדבר ימים וילילות ושבועות וחודשים, ולא ייגמר. זה כל כך מתפרס האמונה לכל כך הרבה כיוונים. כל החיים שלנו תלויים בזה. עכשיו נבין מה שאמר חבקוק, שהקדוש ברוך הוא מידן על אחת. השם ראה שתרי"ג מצוות לא יכולים לעמוד בהם. אז בא דוד המלך מידן על 11, בא ישעיה מידן על 6, מיכה מידן על 3, עד שבא חבקוק ומידן על אחת. יש מצווה אחת שאפשר לקיים אותה כמו הקדמונים. כך אומר הרב שטיינמן בספרו איילת השחר. הוא אומר, מצוות כמו הקדמונים אי אפשר לעשות, אנחנו לא יכולים. תפילין אני לא יכול להניח כמו שעשה בן איש חי. אין לי אפשרות. את הקדושה שלו אין לי. אני לא יכול לשמור שבת כמו הגאון מווילנה. אני לא יכול לחדש חידושים בתורה כמו הרב עובדיה. אבל יש דבר אחד שאני יכול לעשות אפילו כמו משה רבנו, זה מצוות האמונה. שיהיה לי לב טוב. רחמנא ליבא בעי, השם רוצה לב, לב, לתת את הלב לשני. זה רוב התורה, כך אומר הגאון מווילנה, לתת לשני שיהיה שמח. אל תעשו בעיות אחד לשני. אשתך רוצה, לא יודע מה, נמצאים כבר באיזה תהליך של פירוד, וככה פסקו בדיינים, ואי אפשר לעשות שלום. תן לה שתיקח מה שהיא רוצה, בלי לריב. בעלך לא רוצה לתת, תוותרי לו. עזב, הלך, לא יודע מה, תוותרי. השם רואה שהם מוותרים, הוא מחזיר מהשמיים. פי מיליון מהיד שלו. למה? כי מנעת המחלוקת, מנעת המריבה. השם שונא את המחלוקת. מחלוקת זה חלק מוות. זה המילים, מחלוקת. השם אוהב את השלום. השם נתן לנו את התורה. זה שהתקשר אליי אתמול, אמרתי לו, תפתח את הרמב״ם. יש הרמב״ם בבית, כן, הוא תלמיד חכם. מערב עם השכנים שלו. תפתח את הרמב״ם בלכות חנוכה. פתח, תקרא. אם אדם יש לו נר חנוכה, לשבת או נר לחנוכה. יצא שבת חנוכה, אין לו כסף לשתי נרות. או נר חנוכה או נר שבת. מה ידליק? אומר הרמב״ם, זה על פי גמרא, נר שבת קודם. למה? אבל מה עם פרסומי ניסה? שלום בית עדיף.
שיש נר דלוק בבית, יש אור, יש שלום בבית. הבעל ואישה הסתדרו אחד בן שני, רואים מה שהם אוכלים, לא יתקלו אחד בשני. שלום בית. הוא מסיים הרמב״ם, שכל התורה ניתנה לעשות שלום בעולם. למה ניתנה התורה? הוא לא יודע למה ניתנה התורה. בשביל שנהיה ראש המים, הוא אומר לי. בשביל שנדע, נהיה חכמים ונבונים. לא נכון, הנה הרמב״ם אומר, לא כמוך. שכל התורה ניתנה לעשות שלום בעולם, שנאמר דרכיה דרכי נועם, וכל נתיבותיה שלום. אם הגענו לשלום, הגענו ליעד. לא הגענו לשלום, אז לא עשינו שום דבר. נסתובב בעולם הזה כמו איזה פרפרה, ונצא מהעולם חד ושלום חבולים ופצועים. רבותיי, דיברנו היום על המצווה הראשונה שהיא תמידית, זה מצוות האמונה. יש עוד 5 מצוות שהן תמידיות, לא הספקתי לדבר עליהן. אני רוצה להודות לקדוש ברוך הוא, השתבח שמך בורא עולם, שזכיתי לדבר דברי אמונה פה מול המצלמות, מול היהודים שמסתכלים עליי, לא יודע שם מי צופה בי, מי רואה אותי. אבל אני מאמין שיש יהודים טובים וצדיקים שמסתכלים פה. ואתם יכולים לשתף עוד מאזינים, שישמעו את התוכנית הזאת והתקדמו קצת בחיים שלהם. נזוז קצת, נעשה איזה צעד לכבוד הקדוש ברוך הוא עם האמונה שלנו. נעשה עם הוויתור משהו. שיבינו מה זה האמונה. תעבירו את זה הלאה. זה לא משנה יהודי, דתי, לא דתי. תעבירו את זה לכולם. אמונה זה דרך חיים, זה לא שייך לדת. זה לא שייך ליהדות דווקא. אמונה זה דרך חיים, זה השקפה, לחיות נכון, לחיות מאושר. זה מה שהשם רוצה. אז אני רוצה להגיד לכם תודה רבה שאתם האזנתם ואתם תעבירו את התוכנית לעוד הרבה, תעשו שיתופים כמה שיותר. ואמרנו להודות לקדוש ברוך הוא השתבח שמו לעד, שזיקה אותי פה הלילה לבוא בליל, ליל שלישי, אז שני בלילה, כל שני בלילה, ב-11 בלילה, כי אני אליה אורסתם, אני בא במיוחד בשבילכם. ויוסי בן דוד שהיה איתי כאן, שהוא איש יקר, נחמד, מכבד תורה, אוהב תמיד חכמים, אשריו ואשר חלקו, שעזר לי כאן בזה שיהיה שידור הכי יפה והכי מוצלח בעולם שיגיע עד אליכם. ואני מקווה שתהנו, ושיהיה לכם כל הטוב שבעולם ירצה.